אנחנו באירוע קהילת אוכל שזה בשותף. עכשיו באירוע בסיור. אתם רואים שם את דנה שצועקת, קבב, אני יכולה לקבל לא עשוי? מה היא רוצה? סטייק קרקר טרטר מקבב? מפיק האירוע פה באחראי זה כפיר, מנהל את המנגל תוך כדי שהוא מנהל את הטלפונים. תכף אנחנו ניתן לו לדבר למצלמה. והולך לעלות לאתר, כפיר, אתה רוצה להגיד משהו לוידאו? לא, שמענו מה זה. למה עכשיו? עודד? אני יכול להגיד שאני מרוצה מאוד, המון אנשים התנדבו ועזרו ואני מאוד... זה עולה לאתר, עוד מעט, זה וידאו, יש לך מה להגיד עודד? אבל לא עשיתי כלום. הוא הבן אדם הכי גאון בעולם, לא יעזור. לא, תגיד אותה. אני אוהב אותו. בן אדם יקר. רגע, אתם בקטע של לצאת מהארון, זה לא הוידאו הזה. בוא נשיחי, אבל לא נעים ליד כולם. כן, לא נעים. בוא נחש... עודד, לא ליד כולם. רגע, תן את עוד פעם. אדיר, בוא לפה. וואו. אין על בשותף. מה שתית לשמוע? אין על החבר'ה. לא, מה שתית? הוא לא עושה כלום, זה אין מצב. לא, הביאו לי שם... הקטנה, הוא שותה... לא רוצה שישרפו קבבים? ישרפו קבבים. לא. איך אתם מסבירים את זה שכולם קיבלו והצלם לא קיבל כלום חוץ מנקניקיות? אבל בסדר, זה לא בסדר. זה בוכריס, המתופף האגדי, שמשום מה פה כאילו עומד בצד, מחזיק פלפלים חריפים. מה, חריף לך בוכריס? חריף לך? לא תופפת חריף לך? אני משימה שאתה בעיקר למצלמה, אין לי בעיה. אני עם וידאו, את רוצה להגיד משהו לסרט? זה עולה לאתר היום. ממש, בוכריס, אני תודה. בבקשה, מה זה בשבילך? מה, נגמר הפרקית? כן. אני רוצה... אני שמעתי שאת צעקת שאת רוצה קבב חי לא מבושל, סטייק טרטר. את רוצה להגיד משהו לוידאו? זה עולה לאתר היום? כן, טרייסי? אנחנו איתך? טרייסי, אנחנו איתך. You can do it in English, Tracy. Perfect accent. Yeah, Tracy, what do you want to say to the video camera? Yeah, Dana? שבת. איזה עיניים. Tracy, back to you. ענת היא עוזרת הפקה. הייתי אותך פעם אחת. היית במוזיקה, לא? כן, רבקה, מה את רוצה להגיד לוידאו שעולה לאתר היום? וידאו שעולה לאתר היום. זה מאוד כיף לי, אתה דומה לו. אכלתי עכשיו פרדיות וקשתי כאלה בשניים, ואתה לא יכול לדבר הרבה. רק אגיד שלום, נעים מאוד ענת, כן ענת. לא מכיר אותי. החיסרון כולו שלו, את רוצה להכיר את עצמך לאתר לוידאו? לא, אני יוצאת מכוערת בתמונות. די. לא, זה וידאו, כדי שלא תצאי מכוערת. היא הלכה. נוער, וידאו שעולה לאתר הערב, אתם רוצים לעשות איזו הופעה משותפת? כן, מר נזיקין? לא. לא. תן לאכול. היא לא יכולה להגיד לו למה היא פרפורמריסט, כן? זהו? אני מסריק. הנה מפיקת האירוע. כן, יקירתי. אפשר פרגית? לכי לשר, תחי פרגית. אני רגע בצילומים של טרייסי שלא רוצה לצלם אותה. כן. את יכולה ללכת לשר, ייתן לך פרגית. לא רצית תמונה, יהיה וידאו. די, אל תהיה נודיק. בוא, זה עולה לאתר, די, אל תהיה ניודיק. רוצה לחזור בה? זה לא צילום, זה וידאו טלי. את רוצה להגיד משהו? שום דבר? את לא הראשונה שעושה את זה, לא מקורי. אסף? עושים סקי השנה או רק בשר? עושים סקי השנה או רק בשר, אסף? חרמון, ברור. חרמון. טוב, ועכשיו אנחנו הולכים למסמרת הערב. כל היום בטלפונים. כן, אתה רוצה להגיד עוד משהו? אני חוזר אליך בקטנה. לא. רציתי לדעת אם אתה בקטע של החרמון או לא. פחות. שימו לב. טוב. זה עולה לאתר, זה וידאו. את רוצה להגיד משהו או להציג את השיחה? את רוצה לדבר על זה? וידאו. וידאו שאחלה אוכל בעולם. כן, מה עוד? זה לא משפט של מפיקת על. עוד משהו? אני בקטנה, לא אני כל אירוע שאתם רוצים סתם. הלו. וידאו. רשף, אתה רוצה להגיד משהו בעניין האירוע? כל זה?
אנחנו הולכים לסכם את האירוע. טל, מה העניינים? בסדר עד עכשיו? נעלמה לי. תעבוד. טל, את לקחת ממנה דמי שימוש בכיסא או אנחנו בסדר? טוב, עד עכשיו הצלחה יתרה, אנחנו סוגרים להשאיר קצת זיכרון לתמונות. מה את אומרת? אין שום בשר טעים. אנחנו הולכים לטפל בעניין הזה.